משתלם, לא משתלם, לא משתלם. זה עניין של כלכלה, של פוליטיקה, עניינים שברומו של עולם, אבל לא בעניין, לא בעניין שלנו. ואת יפה, כל כך יפה, כמו אז, גם עכשיו אין תיעורי, אין תיעורי. הקשבנו לאיש שאמר ואמר ואמר ואמרנו לכל אחד שדיבר על אלוהים מילים, מילים, מילים הרבה, הרבה, הרבה אבל לא בעניין שלנו. ואת יפה, כל כך יפה, כמו אז, גם עכשיו אין תיעורי, אין תיעורי. Oh, yeah.